בעזרת השם החלק הבא מוקדש לכבוד אבי פרידמן ואסתי אסתר, בעזרת השם שנזכור אחרון ברכם בקרוב ואמן כן יהי רצון. אבום לרנן על אדוני נרי על עצור ישועלנו קדם הפנה ותודה בזמירות נרי עלו כי אל גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים אלף עוד יציג ברוך הבא אל השם לשמור אתכם עד 120 הרי לי מזמן את פי להודות ולהלב ולשבח את דבורי לשם יחוד קודשה בקושיתם וכי רוחינו על ידי הרות תמיד ונעלם בשם כל ישראל הרי אני מקשר עצמי באמירת המזמורים האלו לכל הצדיקים האמיתיים שבדורנו מול כל הצדיקים האמיתיים שוברי עפר קדושים אשר בארץ הם מרו ובפרט לרבנו הקדוש צדיק יסוד עולם נחל נובע מכל חוכמה רבנו רחמן בן פלג אסי, יא המלך זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל קדושים אשר בארץ אלמן ואדירי כל חפציבם ירבו עצבותם אחר מר ומסיף לזכהם מינם ובנסה את שמותם על שפתם אדוני מנת חלקי וחוסי אתה תומי חברים נפלו לי בנעימים, אף נחלת שפירה עליי. אברך את אדוני אשר יעצני, אף ללא תסתרו לי חיליותיי. שיביתי אדוני לנתי תמיד, ימי מיני בלמות. לכן שמח ליבי, ויגל כבודי, ושרי ישקוט. לבטח, היא לא תעזוב, נפשי לישון, לא תיתן פסים חלילות שחר. תודה אל יור החיים, טוב עשה מחוז אל בנקה, לאימות ומלחד
אשרי מזכיר אלדן ויורה ימלטהו אדוני אדוני ישמרהו בחייהו ירושל בארץ ואל תיתנהו בנפש אויבה אני אמרתי אדוני חונני ופענשי כי חטאתי לה אויבי אומרו לה לי מתי ימות גבל של מות איתה תראות שאני אדבר לי בואי כמו סבין לא יצא לחוץ ידבר יחד עליי תרחשו כל סוריין עליי אשר אולי אשר שחר, ונוסיף לנו קמצו, תגל עניין ימיש שלומי, אשר לתם יבוא אוכל לחם נגיד עליי על כן ואתה אדוני, חונני וגימני ואשלם וזאת ידעתי כי חפשת בי כי לא יריע אויבי עליי ואני בתומי תמכת בי ותציבני לפניך לעולם ברוך אדוני אלוהי ישראל והעולם ועל העולם תשתוך אחי נפשי ומתה מי עליי
חיים הבסים, בעזרת השם, שוב לברך את זה. אמן, תלמור. יעזור שאני אזכה לשיר בחופה שלכם את הרוח. אמן, אמן. קדימה, נזדלז. מהר. שם ישבנו, גם בכינו וזוכרנו את ציון. על ערבים בתוכה תלינו כינורותינו, כי שם שלנו שומרנו מראשית ותול עלינו שמחה. שירו לנו משיר ציון, איך נשיר את שיר אדוני על אדמת נכר, אם אשכח את ירושלים תשכח ימיני. אשרי שיש עלינו את גמולך שגם עלינו, אשרי שיוחד וניפה את עוד עליים אל הסנה. Behold!
אני רוצה לשיר לכם שיר חדש שיצא לפני שלושה חודשים. לעולם לא תעזבני, שמעת את זה? לעולם אל תעזבני.